יהיו חברתיים, זה תמיד יותר טוב בכלל ככלל החיים. אני חושב שאנחנו צריכים להיות חברותיים לכל בן אדם שאנחנו פוגשים, ללא קשר לגיל, מעמד, מוצא, מין, איזה עסק יש לו, היום יש לו, מחר אין לו. אם הוא המתדלק, אתה יכול לדעת מי החברים שלו, מי האחים שלו. אני יכול להגיד לכם, תראו כמה שיווק מפה לאוזן זה אנשים. עוד רגע נדבר על זה. אחד המפנים הגדולים ביותר שלי, הוא עובד בבנק הפועלים. הוא עובד בתפקיד שפוגש הכי הרבה אנשים. הוא השומר בכניסה. לא צריך את המנהל בנק. המנהל בנק לא יפנה לך אף אחד. אסור להם לפי הנהלים של הבנק. אבל אותו בן אדם היה מגיע אליי להרצאות, נהנה מהתכנים שלי, וכששאלתי אותו מה הוא עושה, אז הוא אמר שהוא שכיר מהבית, הוא מדי פעם עושה מדי פעם טיפולים של רפלקסולוגיה לאנשים וטיפול בצמחים, אבל ידעתי שהוא לא הולך להיות לקוח, הוא מחפש לעבוד בקטן ועובד בבנק. אבל הוא כל הזמן צופה בשיעורים היומיים שלי, ומה לעשות, לפעמים אנשים מגיעים לבנק ויש תור, או רוצים לדבר, או מעשנים בחוץ, והוא מדבר איתם, והיה תקופה שכל שבוע הייתי מקבל מנו הפנייה, נראה לי פשוט הוא עבר עבודה. אבל תבינו כמה זה יכול להיות מקור פורה לעבודה. השומר בבנק, כאילו, איזה איש עסקים פה היה חושב שהשומר בבנק יביא לו לקוחות? כאילו, אתה לא מסתכל בכלל על הבן אדם, אתה עובר הלאה. אז תתחילו להסתכל על אנשים.